אנחנו עכשיו הולכים לידור ויאריה. כמו שאתם שומעים, מאוד מוזיקלי. שומעים את המשמעים כמו חרה, שתדעו. סך הכל, כמה ריפים של גיל שעצרנו בכתיבה שלהם לפני איזה שבועיים, ואני עכשיו מנסה להמשיך את התופים בשביל שנוכל להתחבר לשאר החלקים. לא לצחוק רגע. רגע, אתם רציניים. איזה מיוט. היא הבינה. וואו. אין, זה תמיד זה. נדה יוקי יסטר. מה זה האלימות הזו? זה רב. זה לא סוף. עודים עייפים. הנה עכשיו אתה מופיע בסרטון. יש לי רעיון. אני אהבתי ששוי נכנס, אני אעשה עם התופים מה זה כזה. משהו עם התופים כזה. כן. אבל נמוך. מחוץ לפריים. איך אני אשים אותך בתוך הפריים? אה, אתה רוצה ככה? מה עשית? תפגידה לו, תפגידה לו. פוקן. בום! שלום חברים, אז אני יוסי, ואנחנו עכשיו בערב להקה. תביא לה את זה. פאקינג פסחו. וואו. מה אתה עושה? מה אתה חושב על הקעקוע? אני, מה אני חושב עליו? שיצא מדהים אחי, ואני מרוצה ממנו רצח. תיאבון, ירין, חנק. בטאבים של דרופסי, איפה אני מצאת את וויבין הישן? יא דפוק. אתה? האם הוא שיר בן זונה?